פתוח, חזרנו מחדת הפרסומות האחרונה. נעבור למאזין הבא, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר אור, כן, בבקשה. התקשרתי לשאול משהו. הגיוני. חודש וקצת, חבר טוב, חבר של די הרבה שנים, פתאום החליט שהוא לא מדבר, חסם אותי מכל הכיוונים, לא יודע מאיפה זה בא, אין הסבר, אתה אפילו להוציא צו נגדי. רציתי לדעת איפה זה, לאן, איך זה הגיע ומה. קרה. אתה לא זוכר אם הייתה איזושהי פעולה שהיית מעורב בה, כלום? שום דבר. הבעיה שאני לא יכול לדעת את זה, אני אגיד לך למה. אני הרי לא רואה נסתרות, אני לא רואה עתידות. השאלות בספר הן שאלות של הכוונה ובירור. אם הייתי, אני לא מאמין שיש אנשים שמסוגלים לענות על שאלות מהסוג הזה, אבל אני ודאי... מה? לנסות לראות כאילו משהו, לא בהכרח לראות כאילו... מתי פעם לא שעשית לדבר איתו? לפני שבוע. מה אמר לך? לא עונה, אין מענה. חבר, שלחת מישהו? כן. ומתי זה התחיל, אתה אומר? לפני כמה זמן? חודש ושבוע. אוקיי, בוא נפתח נראה, מה שיהיה כתוב אני אגיד. כן. אני לא יודע כמה אני אוכל לעזור לך, אבל אני בטוח שמה שנגיד לך עכשיו אולי טיפ-טיפה יהיה לתועלת. אז קודם כל, פתחת ספר מלכים, פתחנו בשבילך ספר מלכים בית פרק ט"ז, 7 עמודים אחר כך יוצא מלכים י"ט, ואז אחרי 7 פסוקים מתחילת העמוד כתוב, הוא אומר, כה אמר חזקיה, יום צרה ותוכחה ונעצה היום הזה, כי באו בנים עד משבר וכוח אין לרדה. רואים, תוכחה ונעצה, מישהו שבא ומדבר קשה, בגלל שבאו בנים עד משבר. מישהו הגיע לאיזשהו משבר מסוים, היה לו איזה קושי מסוים, ואז הוא דיבר בצורה לא טובה, או דיברו לו בצורה לא טובה, ובגלל זה קרה מה שקרה כנראה. עכשיו, בשורות אחת הוא אומר, אל תירא, אל תפחד מפני הדברים אשר שמעת, אשר גידפו נערי מלך אשור אותי. אם כאן מובן, מזה שאומר לך, תשמע, אל תפחד, יש מישהו שגידף אותך, מישהו שאמר דברים לא טובים ולא נכונים עליך, ואז כתוב, למה אל תירא, הנני נותן בו רוח ושמע שמועם ושב לארצו והפלתי בחר בארצו. זאת אומרת, מישהו שבא ואמר עליך דברים כנראה שהם לא טובים בפניו, או שהוא חשב שהוא ראה,